צלם עיתונות קיבל הוראה ללכת לצלם שריפה שמתחוללת באחד היערות. אומר לו עורך העיתון, תקשיב, שדה התעופה מחכה לך מטוס על המסלול, תעלה עליו, צלם. הצלם מגיע לשדה התעופה, רואה מטוס קטן, מחמם מנועים על המסלול, עולה למטוס, אומר לטייס, סע. הטייס, ממריא. בשלב מסוים אומר לו הצלם, תקשיב, תפוס לי את השריפה מצד ימין, תאגף, אני רוצה תמונות טובות. אומר לו הטייס, למה שריפה? מה למה שריפה? כי אני צלם. אומר לו הטייס, מה? אתה לא המדריך טיסה שלי? איי, לפעמים עלינו על המטוס הלא נכון. יקיריי, מה קורה שאנחנו מבינים שעשינו טעות? אז אם אפשר, תעצרו, תסתובבו, תודו בטעות ותשנו. ואם אי אפשר, בוא נלמד לחיות עם זה ואולי נופתע מהתוצאות. בהצלחה.